אבל אריק, למה אתה כל כך ממהר? אני ממש לא ממהר, אתה פשוט הולך לאט. לאט? שכחת עם מי אתה מדבר? אני אורון. אלד המהיר ביותר בגלקסיה. ואם אתה, אחי היקר, חושב שתצליח להשיג אותי, אתה טועה. מעולה. בוא נראה אותך משיג אותי בתחרות הביתה. אל תגיד שלא הזהרתי אותך. מוכן? מוכן. 1, 2, 3, בוט! נו, מי היה הכי מהיר? הפתעה! הם אולי יצמח, רון? שים לב, רון, הכנתי לך גם קרואסון במילוי קטשופ, כמו שאתה אוהב. רגע, מה מברכים על קרואסון עם קטשופ? מברכים בורא מיני מזונות. ועל זה, ועל זה, ועל זה, ועל זה, ועל זה. רון, זאת הייתה ברכה על כל העוגות והעוגיות. והסופגוניות? גם. ואוזני המן? אותה ברכה, זה בהגלה אותו דבר, כל מה שעשוי מחמשת מיני דגן. מיני דג מה? מיני דגן, גנים, חיטה, שעורה, שיפון, קוסמת, שיבולת שועל, וגם על אורז. הפרסק, הקס, תפוח, עץ, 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 כל מה שצומח על העץ בורא פרי העץ. פיצוחים, מה מברכים על פיצוחים? איזה, מעץ או מאדמה? שקדים, בורא פרי העץ. סימוקים, עץ. בוטנים, בורא פרי האדמה. גרינים שחורים, אדמה. עגבנייה מלפפון, בורא פרי האדמה. בורא פרי האדמה. גם על הירקות? אני כבר צמא, איפה המיץ? רגע, רגע, על מיץ מברכים שהכל יהיה בדברו. וגם על משקאות, שוקולדים, גבינה, דגים, בשר ומים. אבל אני לא רוצה מים, אני רוצה מיץ. אז תשתה מיץ. בואו אותן, אני מוכנה משקדים לברוק. מה זה היה? מה זאת אומרת, מה זה היה? כל כך מהר אתה מברך? אריק, להזכירך? אני הילד המהיר ביותר בגלקסיה. מה? רון, ברכות צריך לברך לאט. ברגש, מתוך כוונה. ברוך אתה השם. אלוקינו מלך העולם. שהכל יהיה בדברו. אמן. רגע, איפה הצ'יפס שלי? אפו צ'יפס. הנה הצ'יפס. רגע, אתה יודע איפה זה גדל? כן, צ'יפס עושים מתפוח אדמה, שזה מהאדמה. ברוך אתה שמלגנים על עולם בורא פרי אדמה. אמן. ברוך אתה השם. אלוקנו מלך העולם, בורא פרי האדמה. אמן. אריק, ואם אני לא יודע מה לברך, אז מה לעשות? מה זאת אומרת? תשאל אותי, אחיך הגדול. תודה רבה לכולכם על מסיבת ההפתעה. אני מברך את כולכם, חבריי היקרים, שתמיד נברך אחד את השני והשני את האחד. שזה כיף! תן כיף, למה לעדיף? בין שני הקירות? תזכה למצוות!